הביאני המלך על הרב, שזוכים לעסוק בתורה, להתעסק בחוכמה העליונה, ברצון העליון, בשכל האלוקי, שהשם ברוך הוא גזר עלינו, בחוכמתו התברך, ונתן לנו את החוקים, את המצוות, המשפטים האלו שאנו מקיימים אותם, אז זה גילוי של רצון עליון של השם ברוך הוא עלינו. והמשמעות שזכיתם להיות בתור שפל כל כך ולדבוק בראש הישיבה הזה, שכל פעם מתפעל ממנו, המידות, מה עבודת השם, החוכמה שלו בתורה, מה השאלות שלו שהוא שואל, מה... אין מילים. רק לברך אותו שיצליח ושירבה גבולו בתלמידים הרבה. כל כך אוהב את השם ברוך הוא, כל כך חפץ בדרך האמת, בתכלית. רוצה שדואג לכל אחד ואחד מכם. לא יודעים כמה אתם יקרים לו, כל הבחורים שכל העוסקים בתורה. הוא רוצה שתלמדו בדרך הנכון ושתלכו בדרך הישר. וכמה מתפלל עליכם ומבקש עליכם. מאוד חשוב שתדעו, גם אתם לא יודעים, יש הרבה הרבה צרות לעם ישראל, זה צער השכינה, ומאוד כואב לשמוע הרבה הרבה סיפורים, שאני שומע דברים מאוד מאוד קשים, מאוד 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 קשים, דברים שהעולם לא יודעים בכלל על הקיום שלהם, שיש צרות כאלו. וכל אחד חושב שהצרה שלו היא קשה יותר משל חברו, ואתם צריכים לשמוח. כל אחד צריך לשמוח בחיים שלו, בדלת אמות שלו, שמחה שאין לה שיעור, כי אף אחד לא יודע איזה מידת הדין יש בעולם. ואתם רואים שתוך כדי הכאב הזה שאני שומע, פתאום עוד קול זעקה ושבר נשמע, שפתאום מספרים ככה על פרעות ופורעניות, שכל הולך ומשתולל, וכל אחד עושה ככל העולה על רוחו, ומפגעים ו... לכל עבר, ואין התיישבות, ועם ישראל לא יושב, וכל אחד בצער, ואנשים מבועלים ומפוחדים בבתים, לצאת מכל מה שקורה, ואין באמת מה אפשר לרצות את המלך הקדוש. אתם יודעים, כולנו מדברים על השם יתברך, כולנו מדברים עליו במשך כל השנים, שיעורים ותורה, ו... ב-100 שנה, ב-200 שנה, ב-300, ולמעלה ולמעלה, כל הזמן מדברים על השם יתברך. אבל אם תסתכלו, אתם תראו מה ההבדל בין דורות קודמים לבין המשמעות שאנחנו נמצאים היום, זה שפעם העיניים היו למעלה, לשמיים. הרימו את העיניים לשמיים, נשאו את עיניים למרום. לא הסתכלו על העולם הזה, לא פחדו מהעולם הזה. לא הביטו עליו, אז הם שלטו בו. ושעם ישראל רצה לצאת למלחמה, היו מרימים את עיניהם לשמיים, ובלתי למען עינינו שהיה יורד להם מן לישראל, בכל יום היו מרימים את עיניהם לשמיים, כתוב יומה בדף עיניהם, בדף עין בב, שהשם ברוך הוא, מה שאמר רבי שמעון, שכל מלכי מזרח ומערב, היה יורד מן לישראל, כולם היו רואים את הנס ואת הפלא, כמובן גם שיורד מזה אבנים טובות ומרגליות ו... כל טוב ומכל טוב, והיה עושה דיני ממונות ומשפט שרוצים לדעת אצל מי יורד, אז למי שהיה חייבת, וכל אחד היה השם ברוך הוא מסדר במן את כל העניינים כולם, שהכל יהיה מיושב, אבל רק שהיו מרימים את עיניהם לשמיים, שהרימו את העיניים לשמיים, אז השם ברוך הוא איתנו, שמסתכלים למעלה, שמבקשים את השם, אבל כשמסתכלים ורואים ירידת הדורות, רואים שהבני אדם וכל הנבראים היום הם סומכים על טכנולוגיה וסומכים על בשר ודם, על כוחי ועוצם ידי, על ממונם, על חילם, על רפואה, על כל דבר, וכבר לאט לאט הולך ונשתכח האמונה והביטחון בהשם יתברך, חס ושלום. וזה כאב עצום. שלא יודעים כולם, לא רואים שהכל אלוקות גמור, הכל זה אור כזה, זה גילוי מלכותו של מלך, שרואים מלך ענב, כל כך ענב, איך שהוא רואה שכל העולם, כל העולם כולו, כל אחד עושה מה שחפץ, ואיך יש בתי עבודה זרה,
וכל העולם שגויים, שמכיסים אותו ומתגאים, והוא רחמן, מלא רחמים, וסובל את כולם. וזה המחשבה שיכולה לפעס אותו. כשאני מסביר לכם את זה, אני לא מסביר לכם את זה בשביל שתתבוננו בזה, אלא בשביל שתבינו שככה המלך הקדוש שאנחנו מתפללים אליו, זה ההסתכלות שצריכה להיות לנו, מי זה האל הגדול שאנחנו מתפללים אליו. שאנחנו רואים שזוכרים יציאת מצרים, אתם מבינים שהיינו בממתת שרי תרועה, ואי אפשר היה לצאת משם, ואי אפשר היה להתפלל שם, רק מחוץ למצרים הותרה תפילה, מרוב העבודה זרה, אי אפשר היה להתפלל, והקצאתי את העיר, משה רבנו יכול רק לצאת מנה, הוא יכול לפרוס את כפיו בתפילה, הוא לא יכול להתפלל שם במצרים, מקום שכולו, עבודה זרה וטומאה, אי אפשר בכלל להרים את העיניים בתא לשבתם, הם התפללו מתוך הלב, מתוך השבה, אי אפשר להיות שם. ואם זה לא נדבר על תאבת ממון ואכילה וכל התאבות שיש בעולם, תדעו לכם, הכל אבל. אסור ללך אחרי שום תאבה, כי לא יעזור לאדם שום דבר, זה לא מה שיפעל לו את השמחה.